פאק אחי, איך אתה מוכר לי. ממש מוכר לי גם. יואו, אתה מחיפה? לא, ירושלמי. איפה היית בצבא? בנחל, איפה אתה? חיל אוויר. איזה שנתון אתה? 92, איזה אתה? 91. מכיר את דנה מחיפה? איזה דנה? מהשנתון שלך. דנה יבזורי. לא מכיר. רגע, היית פעם בקורס ברמנים? לא. היית בצופים במחנה קיץ? לא. היית בנבחרת שחייה של רעננה? לא. היית פעם במלח? לא. עבדת פעם באגדי? לא. אתה יוצא לפסאז'? לא. אתה היית בקהל של ששטוס? לא. אתה הולך למשחקים של מכבי? לא. היית בקייטנת 2000? לא. קייטנת הגן חיות? לא. קייטנת המוזיאון הימי? לא. קייטנת המוזיאון היפני? לא. קייטנת פארק הירקון? לא. תגיד, היית במועדון המעריצים של דנה דבורין בלונגל? לא. פאק. איזה באס. היית בתאילנד? כן. מתי? בשנה שעברה פול מון בקופנגן, אשכרה. כן. אתה זוכר אותי? לא, איפה אני מזכור אותך? איך קוראים לאמא שלך? איריס. רגע, מה הקשר לאמא שלי? אתה לא זוכר אותי, אחי? לא, איפה אני מזכור אותך? אין מצב שאתה לא זוכר אותי. לא, אני לא זוכר, מאיפה אני מזכור? הכל התחיל בסילבסטר. לילה של הפול מון הייתה מסיבה מטורפת. ישנתם כל המשפחה במלון שם ליד השניצל. היית שיכור גמור. נכנסת לחדר של אמא שלך כי שמעת צעקות מבחוץ, ואז כשנכנסת ראית אותי מזיין אותה. מה? כן, בדוק, זה אתה, היה לך בדיוק את אותו פרצוף אז. אני לא מאמין. היא לא תאמין לי. היא לא תאמין לי, אני חייב לצלם את זה. אתה לא זוכר? אמא שלך הזאת, תאמין לי, אמא שלך הזאת מטורפת. כל הלילה, תחייך פה שנייה? כל הלילה. יאללה, גדול. גדול. חמודים. Call me a horn, I guess some more.